מה נשמע? כיף שבאת. שמתי פה ויטרינה כי זה שעה שקוף. קודם בוחרים, אחר כך פותחים. לך הביתה, תשתה בבית. לך הביתה! תוריד מהאינטרנט שתייה. כל יום בצהריים אני נותן פה מכת קור על הבקבוקים. מעל 4 מעלות אני לא יכול להגיש. נתי, עכשיו 20 דקות, אף אחד לא פותח לי פה מקרר! זה עובר טוב במצלמה, כעס? חדש במקרר של פריגת. אשכולית פומלית ותפוז מנדרינה. מסדרת הפרדס 3, פריגת, בטבע שלנו.